אדם שלא חש חרדה, הסיכוי שלו להישרד מאוד ירוד. הבעיה היא שלפעמים החרדה יוצאת מפרופורציות. חרדה מכילה שני מרכיבים, יש לה את המרכיב המוחי, והמוח הוא זה שגם שולט על הגוף וגורם לגוף להגיב בסימפטומים הגופניים שמלווים את החרדה. באנשים חרדתיים בדרך כלל תגובה שלהם לתרופות פחות טובה והם נוטים לפתח יותר תופעות לוואי. שיטות הגריה המחויות למיניהם נותנות לנו דרך פעולה בטוחה יותר, יעילה יותר ועם הרבה פחות תופעות לוואי. יש לנו טכנולוגיות כמו נוירופידבק וביופידבק שאנחנו משתמשים בילדים ובמבוגרים. היתרון פה הוא שהנוירופידבק הולך לבסיס של החרדה ומשפר אותו, והביופידבק משלים אותו על ידי זה שהוא נותן לאדם כלי שאיתו הוא יכול גם להוריד את החרדה שהיא מגיעה. כאשר אנחנו משלבים את שתי השיטות, אנחנו נותנים מענה גם לטווח הקצר וגם לטווח הארוך. במבוגרים יש לנו כלים נוספים, למשל גריה ברזולוציה גבוהה. זה כלי שעובד מאוד מאוד מהר, ואנחנו משלבים אותו בטיפול קוגנטיבי התנהגותי או בביופידבק, כדי לקבל בסך הכל מענה גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך.